זהו נבו, בן 3.5. לפני 2 התגלה בגופו גידול סרטני. נבו זקוק לניתוח דחוף על מנת להמשיך לחיות. הוא מאושפז בימים אלה בבית חולים בניו יורק. כעת משפחתו עושה מאמצים גדולים על מנת לגייס תרומות למימון הניתוח, שעלותו היא 2.5 מיליון שקלים. הסיפור של נבו מאוד השפיע עליי. נבו הוא ילד מקסים וחמוד. אני לא בטוחה שהוא מודע לגמרי למה שקורה לו, אבל הוא מבין את הסיטואציה שהוא נמצא בה. חלק מהפעילות שארגנתי עבור נבו זה מסיבה בלופט. כי זו מסיבה שבעצם כשאתה נכנס לשם זה אומר גם לי אכפת ואני גם רוצה להיות חלק מזה. זה התחיל מלבדוק מקומות, איפה נוכל לעשות את האירוע. מועדון הלופט בחיפה נתן לנו את המקום במחיר עלות, ומשם הדברים כבר התחילו להתגלגל. ברגע שנקבע המקום והתאריך, אז היחצנים בבית ספר התנדבו כדי להתחיל למכור כרטיסים. Bring the action. When you have this in the club, you gotta turn it up. You gotta turn it up. You gotta turn it up. When we up in the club. היי, מה העניינים? אנחנו האולטרס, נעים מאוד, נעים מאוד, נעים מאוד. אנחנו שמחים ונרגשים לקחת חלק מהאירוע התרמה למען נבו המקסים והחמוד. פנו אלינו ולא היססנו לשנייה, וזה בהתנדבות מלאה, והלוואי ואמן תצליחו לגייס מספיק כסף ושיהיה בריא והחלים ואמן, וזו מצווה ענקית מטעם כל מי שארגן את זה, וכל הכבוד לכם. כל הכבוד. שהחיים שלי יותר יפים איתם, למה אין לי את האומץ להגיד לה. Your love is my love. בת משפחה שלי שקוראים לה עינב. עינב סיפרה לי על בחורה בשם בר בכיתה שלה, שבעצם עושה ערב התרמה. ישבתי בבית ואמרתי, וואו, היא ממש, היא עשתה חתיכת עבודה, והרבה אנשים עוזרים לה. ואני מאוד מאוד מעריך אנשים כאלה שלא מבקשים מהם לעזור, לא מבקשים מהם להתגייס ולפעול, והם פשוט קמים ופועלים. בעוד שעתיים יש לכם הולדת? בואו נסתכל. Let's go! Everybody make noise right now! Everybody make noise right now! Everybody make noise right now! Make noise right now! אם הייתי יכולה לפגוש עכשיו את נבו, אני חושבת שקודם כל הייתי נותנת לו חיבוק גדול. ואחר כך הייתי משחקת איתו ומשתוללת איתו, ואולי מלמדת אותו דברים חדשים שלא יצא לו להכיר. אני מאמינה שהתהליך הזה יצליח, שיהיה בסדר, שהוא יחזור בריא ושלם. a secret
that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift.